נכון לשלב הזה. תודה לך, אמיר בר שלום. תודה אמיר, ואנחנו חוזרים באמת לפרופסור מולי להד. אנחנו שמענו את הדברים שלך, אנחנו קטענו אותם באמצעם או בסופם, כלומר, או שהיה לך עוד, רצית עוד להוסיף משהו מעבר לתקווה שיהיו עוד מרכזים נוספים בדרום. אני רוצה לדבר בכלל על המושג של חוסן, כי אנחנו מדברים הרבה מאוד על המושג של לחץ ודחק, אבל נורא חשוב להגיד שבסך הכל אנחנו מפגינים חוסן לאורך שנים, זה לא התחיל היום. לישראל, עם ישראל יש עמידות מאוד גבוהה, גם אם דיברנו על 2006, למרות שלכאורה מצב של 4,000 רקטות נורו במהלך 33 הימים האלה, בלי ההגנה הזאת. בסך הכל אני חושב שעם כל התגובה הנפשית שהיא קשה, תקופה של שקט מוסיפה להחלמה של הרבה מאוד אנשים. כמובן צריך ליצור מצב שבו אחרים הם מתאוששים ונותנים להם טיפול, אבל החוסן הוא הדבר שאנחנו צריכים לשים אותו מול עינינו, והוא לא דבר שבלי לטפח אותו הוא יהיה שם. אז יש לנו הרבה חוסן, אנחנו מסוגלים לעמוד במצבים קשים, אבל גם את זה צריך לטפח, גם במערכת החינוך, גם במערכות הבריאותיות, ובכלל לשים לב שאנחנו נורא נורא מתפעלים מהר מאוד מדברים של לחץ, דאגה וכולי, חשוב, אבל גם בואו נעשה למען החוסן שלנו, זה נורא חשוב. תודה לך.